אנחנו דרך מצוספת, שורש מצוס התפילה, פרק בית, 230, 11 שעות מהסוף, ועל קולפונם קייני כדפרישס. זה כמה שאנחנו נותנים הגדרות, שמות, להסביר את העניינים הגבוהים של הקבולה, אבל צריכים להפשיט את זה ולדעת שזה רק כמו סימן. יש את הספרסמס אומר בראש השונה, הספרסמס אומר בראש השונה, בראש השונה אוכלים סימונים של הספרסמס, מה זה הסימונים שאוכלים? הוא אומר שרוצים להראות שכל הגשמיס פה בעולם זה רק סימן לעומת הרוחניס שהוא לגמרי בפשוט, אין לנו מושג, כמו שיש לך סימן איך להגיע לירושלים, וזה לא ירושלים, זה רק סימן. אותו דבר, אוכלים את הגזר, גזר זה רק נראה של סימן, כל מה שהקדוש נתן לפה כולם הזה, זה לא יותר מסימן, כי מה שזה באמת קורה בשמיים, אין לנו מושג. אותו דבר פה, כל התוארים, השיימס שנותנים, זה רק סימן, אבל אין סוף אין לנו בכלל מושג. על כפולם קייני כדפרישס, שהספירה אמר, אף על פי שהן הליכוס, אינם עצמוס הבויר ממש חזשו, לא לחשוב שזה החסד שאנחנו מתפעלים עליו, שזה הבויר כלום. זאת אומרת, סך הכל אור אחת מתוך מכלל האין סוף שמתגלה עליך בצורה כזאת, אבל תסבור תרבחים של האין סוף. זה אומר שתי דברים, א' שהאור הזה זה עוד לא אין סוף, זה בחינה שמופשט לגמרי, וגם כשאומרים הלקה על חסד, אז הלקה זה הולך על האין סוף, לא דווקא על חסד, זה הולך על כדגור של בחינה של אין סוף. אחר כך, בפרקים המאוחרים יסביר איך עושים פה סדר. אנחנו מתכוונים על קהל שזה חסד. אתה אומר קהל זה בחינה של אין סוף. אז למה מסכים דווקא קהל בחסד? למה לא להזכיר ריקים בחסד? להזכיר את קהל בגבירים זה בחינה של אין סוף. זה בהמשך נסביר את זה. אבל קודם שתבין שקהל זה בחינה של אין סוף. אם כן, איך אפשר לא אומר שם קהל וצלוי מספירס החסד, ואם כן, אין הפרש בוי על הבוי ממש. זאת אומרת, אתה לא יכול להגיד שקייל זה רק חסד. כי בעצם אתה מצמצם את הבורא, כי הבורא זה בחינה של אין סוף. ואיך אתה יכול להגיד שקייל זה רק חסד? וזה אינו. אלא ועד היה כבונה בשמש המר על הבוי ממש, זה בחינה של קייל. ומילא זה בחינה של אין סוף. ואחר כך בפרקים בהמשך הוא יסביר למה אנחנו מייחדים דווקא את הבחינה של קהל על חסד. כגון שכם שכינה נקרא בקבולה, נוקרא דזו, אחרי שנגמר כל זו זה אמפים, שזה החסד גביר תרס נצח עוד יסוד, ואחר כך הנוקרא זה המלכוס. הספירה שמח הזה כאן נוקרא, זה המקבל, שהוא מקבל את ההשפעות דרך הנוקרא, דרך הזעיר אמפן, שזה החגת נהי, שזה חסד גביר תפס נצחת יסוד. קוראים לזה שכינה. נו, אני אשאל אותך, שכינה זה דווקא מלכוס? שכינה זה כל הבחינה של אין סוף. בגלל שם שכינה, נקבלו שנקבלו לנוקרא בזה. הרי באמס, עצמוס אליקוס נקרא שכינה.
איך אתה יכול להגיד שרק המלכות זה שכינה? וגנץ עצום, המוסר ועצמוסר זה שכינה. איך אני יודע שזה רק שכינה? הנה, יש גמור. כל באסור שכין תשעיה, איפה שיושבים 10 אנשים, שאנחנו פה עכשיו 10, יש פה את השכינה. מה זה פירוש השכינה? השכינה זה פירוש השכב יוכל עצמו, יורד לפה, מועלם לא יורד, השכינה למטה מסור, כל המושג בסמיקדוש השכינה יורדת. ושואל המין לרם גמליאל, רגע, כמו שאנחנו יושבים פה 10 איש, אז יש עוד אלפי מקומות שיושבים 10 איש, זאת אומרת בקוסט השכוח ויצחק. זאת אומרת שכל מקום שיש 10 איש, יש שם את הבחינה של שכינה, אז המין שאל את רב גמליאל, רגע, כמה שכינתה יסלחי? יוצא, אתה אומר שהשכינה יוצא בכל 10, אם יש פה אלפי איש שיושבים עכשיו ולומדים שיעור, אלפי מקומות, אז כמה שכינתה יסלחי? Eli andou boa, mudar o preço. Eu não vi o do caixa, né? Metá a teutz בהשלו, מושל לאור השמש, כמו שהשמש עכשיו יצא אחרי הנץ, השמש מאיר בתוך כל חדר, נכנס אור של השמש. אז ממילא, נכון שהשמש עצמו הוא בחינה של אין סוף, אבל האור שהוא מאיר יכול להיכנס לכל חלום וחלום בנפרד. אותו דבר, יש את הבחינה של האין סוף, שזה המאור, והבחינה של השכינה זה האור שיוצא מהמאור. אבל האור והמאור זה שתי דברים נפרדים. אותו אור זה המאור, זה בעצם אותו דבר. ומילא אם האור והמאור אותו דבר, איך אתה אומר שזה רק בחינה של לוק ודזו, רק בחינה אחת? אלא חייבים להגיד שזה הקדוש ברוך הוא עצמו וגם המוסר, ואתה לא יכול לצמצם את זה שזה רק לוק ודזו. רק למה אנחנו קוראים לזה לוק ודזו? זה יגיד בהמשך, שבצורה שהוא מתגלה, כרגע קוראים לזה לוק ודזו, קוראים לזה מלכוס. אבל ברגע שאתה מתייחס לאור שנמצא בתוכו, כמו שהסברנו, יש אור ויש כלים, כן? הכלים זה מצמצם את זה, אבל האור שיש בתוכו זה בחינה של אין סוף. אם כן מובן, מבהישב זה ששכינה, היינו אור וגילה מאין סוף ברוך היא ממש. שהאור מאין המאור ממש. זאת אומרת, האור הוא ממש כמו ממנו, ולא ספירה ומידה פרוטה, זה לא משהו מצומצם, חס ושולם, אז מילא איך אתה יכול להגיד שזה רק מלכוס, חייבים להפשיט זאת, אפילו שנתתי לך סימון שקוראים לזה, המלכוס קוראים לזה שכינה, אבל האור שנמצא בתוכו זה בחינה של אין סוף. נכון שהכלי זה רק מלכוס, אבל האור שמחיה את הכלי הזה זה בחינה של אין סוף. אותו דבר כל בן אדם כשלעצמו צריך לדעת, וזה החידוש של הבעל שם טוב, שלא היה בן אדם אחד, שאם אתה מסתכל על הכלי שלו, זה תסוד וזה תוס, אבל אם אתה מסתכל על האור שמחיה את הכלי שלו, זה חלק השם עמו, משתמש הבלתניה, חלק השם ממש. זאת אומרת, אם אתה מסתכל על האור שנמצא פה, אז כל אחד הוא אויצה שעוצות נדלים עד סוף שהקדוש ברוך הוא יכול להכניס לו ברכה עד בלי די. וזה הטעם, עכשיו הוא מסכם. ציווה הבעל שם טוב שלא ללמד ספר קבולה מי שאינו יודע להפשיט דברים בגשמיותו. אם אתה נדבק ואתה רואה דבר ואתה לא מסוגל לראות שיש משהו מתחת לפני הפשטה, כמו שאמרנו קודם, אתה לא מבין שמה שאתה מבין זה לא זה, יש משהו שמעבר להבנה שלך, זה עדיף שלא תלמד את זה, כי אתה רק תגשם את זה. ובעל שם טוב שלא ילמד ספר קבולה כי מי שאינו יודע להפשיט הדברים מגשמיותו, מסגשים מאוד על ידי לימוד זה. זה עדיף להסתובב בלי זה.
למה? כשנויסן ציור בעניוס דעתוי ללקיסי יסבורך, לפי מידס פרוטים, אתה רק מקלקל, אתה רק מקצץ, אתה הורס עם זה, אז עדיף לא ללמוד. אמרנו את המשל שהארי אומר, בתחילת תפילה אומר שאדם צריך לקיים ואהבת לרעך כמוך. או שהארי אומר שכל מי שכועס שלא ילמד את ספר קבולה. מה זה שאחד לשני אם הוא כועס ספר קבולה? למה אתה כועס על מישהו? בעצם שהוא הציק לך. איך אפשר לקיים ואהבת לרעך כמוך לפני התפילה? כל אחד מאיתנו יש איזה 15 איש שהיינו רוצים עכשיו לחסל אותו, בכל שכן להגיד ואהבת לרעך כמוך. רק אומר, עשיתי שיס אסור בקדומה, אדם צריך להחליט שהרבה שליחים לעמוקים, אין לנו זרק לזבור מלמטו, אלה כמחיזו למעלה, זה לא הוא, סך הכל הוא שליח של המלך, אם המלך לא היה מסכים, הוא לא יכל לעשות את זה, אלא מה, גל גסחיס עדי זכאי, חוי ועדי חי, המלך, יש איזה חשבון שיוצאים ממנו, המלך צעקו סיכו, איזה מלך הוא שליח של המלך, הוא צריך לחבק אותו. זאת אומרת, צריך להפשיט את זה. אם אני לוקח את זה, דחש, מזן, זית, זן, בבל, זן, אלת בבל, תכנוק את שפט, זן, פילם, דויס, בכלייס בסדר, אז אתה לא מסוגל להפשיט, אז אתה לא יכול להגיד ואהבת כמוך. למה ואהבת כמוך? אני השם, זה לא הוא בכלל. דוד המלך, זה גם צריך אהב ושאין את לי בדורו. איך? אתה צריך להפשיט, לדעת שזה לא מציאות, זה סיבה, אין על זה ביתה. אבל אם אתה לא יכול להפשיט, אז אתה נכנס לכעס. אתה נכנס לכעס, נגיד, בחשבון שלך, בלי הפשוט, אתה צודק. אבל בהפשוט, אם אתה רוצה ללמוד קבולה, ואנחנו ניתן לך מושגים כאלה שאתה לא תפשיט אותם, זה מזבלייבן דוסף לקבולה. כי אתה, זה wird הבלי גזק, זה wird החול וגם מגשמים את זה. זה מה שאומר, מי שאין יודע להפשט הדבורים מגשמיוסום, אז מסגשם מאוד על הלימד הזה. כשנויס נציע בעניוס דעתה ללקיסי יסבורך לפי מידס פרוטים, אז הם האלה עדיף לא לומר. אף על פי, עכשיו הוא חוזר בחזרה, כשאני נותן לזה הגדרה מסוימת שזה יד וזה רגל וזה אלוקים נמונים ואמיתיים. כשקורא שכינה למידס מלכות, זה נאמר וזה אמיתי, כן הוא באמת, וכן הוא באמת שם קהל וחסד ושם אלוקים בגבירו, שזה באמת ככה, אבל כשאתה לומד את זה, אתה צריך לדעת שזה לא יותר מסימן לעומת האין סוף. ומילא כשנותנים את השם הקהל לחסד, אם אתה רק מצמצם את זה לחסד ולא מפשיט את זה עד אין סוף, אז מילא אתה גישמת את הבחינה של קהל. איך אמרנו, במקום מאמין, תבן אמין. כי הסך הכל זה צריך להביא לך, כמו שאמרנו בהתחלה, כל הלימוד הזה צריך להביא לך שתגיע לבחינה של אמונה שיש מעל ההבנה שלך. ועניין היא, אנחנו נעבור לגימל. עניין היא, זה רוצה לא אומר על בחינס האורס הבורי יסבורך ממש. זאת אומרת, אנחנו יצאנו עכשיו שיש יש את המאור ויש את האור. המאור זה כמו הבחינה של שמש, אין לך בכלל מושג, לא יכול להגדיר את זה אפילו, שום שם לא יכול להגדיר את הבחינה של אין סוף, זה אין סוף, אין לזה שום הגדרה, אין לזה שום. מה שאנחנו כן יכולים להתחיל לתת איזושהי הגדרה, זה על האור שמצטמצם בתוך כלי מסוים, אז אתה יכול לתת לזה איזה שם לאור. אבל האור עצמו הוא בחינה של אין סוף. ואין רוצה לא עם בחינה של האורס הבורי יסבורך ממש. המסלבש המספשת בספירס כנוידה, שמה אתה יכול שוב לתת שמות, אבל גם לדעת שזה בחינה של אין סוף, אפילו שאתה נותן לזה שמות. שאר אין סוף מאיר, מליבש, בספירו יסוד, כמו ישקוסת, איהי וגרמו היא חד. שוב, איהי זה הבחינה של הקיצ'רי, זה הבחינה של המויכן, וגרמו זה הבחינה של הכלם, זה הבחינה של חד. אנחנו נלמד את זה בהב.
בהמשך, שיש אצילס, יש בריאה, יש יציר ויש עשייה. באצילס זה הכל בעצם עוד אחד, אין מצב מובדל, זאת אומרת, בבריאה כל אחד כבר מכיר את עצמו, את המקום שהוא נמצא, כזה איספשטוס. כמו שאנחנו בעשייה, בבריאה עוד יודעים שהם לא עושים שום דבר לבד, הקדוש ברוך הוא עושה את זה, הוא יודע שהוא מלך, אבל הוא יודע שהוא לא עושה שום דבר, הקדוש ברוך הוא עושה את הכל. בעשייה שאנחנו נמצאים פה, א', אנחנו צריכים לעבוד קשה, שאנחנו לא יותר מסימנים פה, וב', אנחנו צריכים גם לדעת שהקדוש ברוך הוא עושה את הכל, אנחנו לא עושים כל, יש עבודה כפולה פה. בבריאה, שם הוא יודע שהוא מלך, אבל הוא שום דבר, כולו מבוטל. באצילס, אפילו זה שהוא מלך, הוא גם לא יודע. זאת אומרת, הסדר השתלשלות הולך שבאצילס זאת, זה נקרא אצלוי. אצלוי זה נקרא שזה עוד אחד הבחינה של עין. שם האיהי וגרמוי שיוצא ממנו, הגרם שיוצא ממנו, שזה הספירס, זה עוד נקרא אחד, יוצא לו, איר על עצמוס אור אין סוף. שזה האור האינסוף שיוצא מהאינסוף, זה העצמוס, וגם מויל, שזה הכלם דיצפיר, שאנחנו, כל החב"ד והגס נעים, דאצילוס, שיסבוך מסייחד ומסלבש בהם. עכשיו זה מתחיל כבר מהלך חדש, יש את הבחינה של האינסוף, יש את הבחינה של האור אינסוף, והאור אינסוף שמתלבש בתוך 10 כלים האלו, אז להם אתה יכול לתת שם. אבל שוב האור אינסוף זה מעין המאור, זה הקדוש ברוך הוא לבד. זה ממשיך.